חג שבועות בפתח, ואני רוצה לתת לכם שלושה רעיונות על חג שבועות. הרעיון הראשון, התחדשות. כך כתוב בתורה, והקרבתם לכם מנחה חדשה. בחג שבועות מקריבים מנחה חדשה של שתי הלחם, התחלה חדשה. תקשיבו טוב, תשאירו את כל המצרים שלכם מאחורה, ותהיו מוכנים לקבלת התורה. התחדשות, אמונה. חז"ל אומרים שכל ההשפעות שהיו אז במתן תורה, חוזרים עוד פעם גם עכשיו. כל חג, הפירוש שלו, כמו חוגה, דבר שחוזר עוד פעם. אנחנו אומרים בתפילה, זמן מתן תורתנו. ובמתן תורה, הקדוש ברוך הוא פתח את כל הרקיעים. והפסוק אומר, אתה הורית לדעת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. כל עם ישראל, בלי יוצא מכלל, מגיע לדרגת נבואה. אין לכם שום עם כזה בעולם. כל עם תבדקו, מוסלמים, נוצרים, בודהיסטים. מתחילים אדם אחד שטוען, חוויתי, ראיתי, שמעתי. מעמד הר סיני. פעם אחת בעולם, אלוקים קורע את הרקיעים ונגלה לכל העם. זה חוזר עכשיו בחג שבועות, זמן מתן תורתנו. אפשר להתחזק מאוד באמונה. דבר שלישי, יום של מתנות. כתוב, וספרתם לכם 50 יום. היינו אומרים לספור 50 יום בספירת העומר. כמה ספרנו בפועל? ספרנו 49, נכון? היום 49 יום לעומר. למה לא היום 50 יום לעומר? אתה תעשה את שלך, 49. את הסוף אלוקים נותן. זה יום של מתנות. תנסו אתם כמה שאתם יכולים, תשאפו, תתפללו, והשאר מתנה מהקדוש ברוך הוא. התחדשות, אמונה ומתנה. חג שבועות שמח.